לאן נעלם יאיר נתניהו? בשאלה הזאת אנחנו פותחים את המהדורה הערב. חרושת שמועות מציפה את הרשתות החברתיות. מדינה שלמה מתלחששת. כתבנו גיא אדלר, אתה מספק הערב את התשובה לשאלה שמעסיקה מיליוני ישראלים, וזו תשובה בהחלט מפתיעה. כן, ליאור, ערב טוב. גיא, לאן נעלם יאיר נתניהו? ליאור, אחרי שבדקנו, חקרנו, גילינו שיאיר נתניהו עייף. עייף? כן, אבל מאוד עייף. ממה הוא התעייף? הרי העבודה שלו היא לא... לא, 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 הוא לא כזה עייף, הוא לא סתם עייף, הוא עייף עייף. תשוש. תשוש, תשוש. הוא ממש מתמודד. הבנתי. כולם הבינו. מתמודד עם עייפות. כן. מוגבל בערנות שלו. בדיוק, עייף. ואני מבין למה, כי אלה היו שנים קשות, וזה ממש התיש אותו. אז הוא עייף עכשיו, מסתבר שהוא כנראה מהאנשים הכי עייפים בארץ, ליאור. בואו לא נשכח שהוא גם בא ממשפחה עייפה. זה נכון, האמא עייפה על כל הראש. האבא גם התאפץ פה ושם. יאיר עצמו נראה שהוא סוחב עייפות מאז שהוא עוד היה צעיר. בדיוק. כנראה שהיו שם הרבה לילות לבנים. מה שמעלה את השאלה, גיא, מה לגבי אחיו של יאיר, אבנר? גם הוא עייף? נראה שאבנר הוא דווקא יותר ערני במשפחה, אבל איך אתה יודע מתי העייפות התפרץ. מעניין, מעניין. גיא, העייפות של יאיר נתניהו היא כל כך קשה שהיא גרמה לו להיעלם אפילו מהרשתות החברתיות, הרי לאורך שנים בטוויטר... הטוויטר זה הכי הדליק לו את העייפות. כל הריצות של המסך וכל היום לקרוא תגובות נאצה על עצמך, זה יכול להעיף כל אחד. גיא, הצופים ודאי שואלים את עצמם עכשיו, למה זה בעצם ענייננו? הרי לפעמים אנשים מתעייפים, לפעמים אנשים נולדים עייפים. למה זה עניין ציבורי? תראה, ליאור, זה לא סתם בן אדם שהלך לעבודה יום אחד, התעייף, קיבל חופש. לא, יאיר נתניהו הוא בן של ראש ממשלה שתוקף את הרמטכ"ל. אתה גם בטח זוכר את העדות של ניר חפץ, שיאיר השפיע יותר מפעם אחת על החלטות של ראש הממשלה, כולל החלטות ביטחוניות. הציבור צריך לדעת אם מישהו כזה הוא עייף. שאלה נוספת, גיא. למה המשפחה מסתירה את זה? הרי זאת לא בושה. פעם הייתה סטיגמה על אנשים עייפים, אבל היום החברה מקבלת אנשים כאלה. יש לי מלא חברים עייפים. וזה באמת, זה ממש סבבה, אבל הסיבה שמשפחת נתניהו מסתירה את העייפות של יאיר היא כי... תראה, הייתה כנראה איזו סיטואציה של עייפות מצטברת. שבה יאיר היה עייף במיוחד. הוא ממש התעייף מול כולם. לא סתם כולם, אני שמעתי שהוא התעייף על אבא שלו. בדיוק. השמועה אומרת שהוא ממש שם עליו ראש. גמורי, ונדרשה התערבות חיצונית, ולקחו את יאיר לנוח. או. איפה? רחוק. כמה שיותר רחוק, כדי שאף רעש לא יעיר אותו. טוב, נאחל ליאיר ערנות שלמה. נקווה שהוא יחזור כמה שיותר מהר לעניינים, והעיקר שלא יעייף את כולנו. ושלא יגלה שהמציאו עוד טוויטר, כי זה בכלל יעלף. גיא, תודה רבה.